שהיא ערכה, והוא ספר, אני חושב, יסוד. אני השתמשתי בו השנה במכללת אורנים, שלימדתי קורס על האישה בשירה, וזאת האנתולוגיה מלכה עירומה, שאני חושב שהיא אנתולוגיה פורצת דרך, והעמידה משהו מאוד מאוד חשוב על המדף בשירת נשים, שירת נשים עכשוויות, מודרניות, התפיסה של האישה, שונה מאוד מכל מה שהיינו רגילים, ודורית עשתה את זה. וכמובן ספריה וכרגומיה, בוקובסקי ודברים אחרים, אתם מכירים את דורית, רובכם מגיעים לפסטיבל הזה מדי שנה, ודורית היא מוותיקות הפסטיבל, אבל עכשיו היא תאמר משהו על תנחום אבגר ותקרא שיר שלו. בבקשה דורית. תודה. אני הכרתי את תנחום בתור נקדן, הוא היה עבד איתנו, אני הייתי אז במקום לשירה, שעדיין ממשיך, אבל היינו חבורת משוררים, והכרתי אותו בתור נקדן, ופתאום ראיתי שירים שלו שהתפרסמו בארץ, ואני מאוד אהבתי את השירים. הוא נולד ברפובליקה הצ'כית, הוא היה משורר, עורך, מגיע ונקדן, ו... הוא כתב שירה בצורה מאוד פשוטה, אבל אתם תראו כמה היא לא מתחכמת והיא עמוקה והיא פשוט גורמת עונג, לי בכל אופן היא גורמת עונג. וספרו היחיד שהוציא נקרא הימים היו יפים מאיתנו, ונקרא את השיר הפותח סיבה לדיכאון. לא, סליחה, השיר הפותח הוא וידוי, סוגריים יומנו של חתול. מעולם לא התגעגעתי לאבי. אמי, אני יודע בוודאות מוחלטת, שרויה בטוב שבעולמות. לפעמים אני מתגעגע לערימות פסולת שוטטות, ססגון והבל, אבל בהחלט מעדיף ארוחת מלכים נזירית ולא מאביסה. חיי בהחלט מתקבלים על הדעת, כלומר, די מאושרים, כלומר, אומללים. מאושרים, אומללים, האם יש לזה באמת חשיבות? והשיר השני, סיבה לדיכאון, ויש כאן מוטו, יהיה נדיב, כי העושר איננו מותרות. איזו סיבה יש לך להיות בדיכאון, התגרה בי פעם חבר? אתה נראה די בסדר, בריא, הפרנסה מצויה בשפע נסבל, ואפילו יש לך אישה שאתה אוהב. בילדותי המוקדמת מאוד עניתי במשיכת כתף, אמי כל אמת שהתחצפתי אליה, היא אימה אליי, שיום אחד היא תשים לי רעל במרק, ותשים לזה סוף. ואני, כמו אידיוט, האמנתי לכל מילה שלה. לימים קבעתי לי חוק, אם אתה מתקשה בחייך, נסה להיות מלאך. תודה לכם.